לפעמים שואלים את ה... נשאלנו את השאלה, איך העזנו ואיפה צירפנו את הצירוף הזה של שתי הצגות שייקספיריות במכה אחת. ראשית כל, תיאטרון, כמו שאנחנו מבינים אותו, גם במסגרת הקיימת, צריך למצוא ולאתר את האתגר הבא, את המיוחד, לא לקפוא על השמרים ובוודאי לא לדוש בשבילים ידועים, אלא לנסות לבנות אתגרים שגורמים לא להפיל למעלה ולאומניו להפיל למעלה, ולנסות דברים מיוחדים. צירוף של ריצ'רד השני וריצ'רד השלישי הוא דוגמה לזה. אני מוכרח לא לשאוב את כל הקרדיט אלינו, זה דואט או זוג שתיאטרונים שמעיזים ממצים אותו מדי פעם. לאחרונה הייתה באנגליה עם דריק ג'קובי, היו שני המחזות הופיעו יחד, השני והשלישי. ובנוסף לזה יש איזה מין הדהוד בין שני המחזות מול, בהכללה מאוד מאוד פשוטה, מלך אחד שהוא אפשר להגיד שכמעט מלך בכפייה, ומלך שני שכופה את עצמו, אבל שניהם בחצרות פלוחה. ובכלל צריך להסביר משהו קצר על המחזות ההיסטוריים של שייקספיר. לפעמים נדמה שלמחזות על ההיסטוריה של אנגליה, ואז נוצר איזה מין מרחק חושני בינינו לבינם. מה זה עניינינו? היה שם מלך כזה, היו לו מרידות. זה הרבה מעבר לזה. זה קודם כל, זה מחזות על האדם. לפעמים על האדם המולך. הייתי אפילו לפעמים אומר, זה מחזות משפחתיים. אם אפילו רק נאמץ את התפיסה הפסיכולוגית של יונג בפירוש האגדות, אז מלך באגדות, לפי פירושה של יונג, זה האב, האבא. ואם יש סכסוכים או אינטריגות, זה בתוך המשפחה. עכשיו, שייקספיר, תכונתו הייתה שהוא באמת, כשהוא נגע בבעיה, הוא סיפר סיפור, הוא חבק בזרועות ארוכות, בלתי נגמרות, כמעט באורך הגלובוס. הוא הקיף כמעט את הגלובוס בזוג זרועות ארוכות שהקיפו את ריבוי הפנים של הקיום האנושי על כל שכבותיו. זה מה שהופך את האדון שייקספיר, אולי, אולי לא, אל לגדול משוררי התיאטרון. לכן תמיד יש טעם לחזור ולשוב בו ולהסתכל על עצמנו משתקפים במראה שלו, ולכן המחזות שלו חוצים גבולות של זמן, 400 שנה, של מקום, מפה לשם, מטנזניה וכולי, וגם כמובן גבולות של שפה. וכל נגיעה וכל פגישה איתו היא כמו לחפור במכרה יהלומים ששווים ומתגלים מחדש. בוא נגיד בהכללה, אלה בוא נגיד הסיבות שמצדיקות, מעבר לזה שיש בראש ובראשונה קאסט שאנחנו מאמינים, צוות שחקנים ויוצרים, שאנחנו מאמינים שהמחזות האלה בידיהם יכולים להגיע איתנו לגובה ולפסגה הנכונה ולשתף אותנו בחוויית ההערה, ההבנה. ורק אני מאחל לנו שנהיה מודרני מספיק למחזאי המודרני ביותר, ויליאם שייקספיר. אני אזמין את גיא אלון שיעזור לנו לתפור בין קטע לקטע שתראו. אני רוצה להזכיר דבר חשוב, אנחנו רואים היום ומציצים למטבח של חדר חזרות. יש פה כמה מכסים על הסירים, אולי נסיר את המכסים, תוכלו להריח קצת את ריח התבשיל, אולי לטעום באצבע, אבל זה לא הצגה. אין תלבושות, אין תאורה, במידה רבה המוזיקה לא מסוימת. יש עוד שבועיים להצגה שזה בערך בטווח פרופורציונלי, זה הרבה זמן.
זה לא התנצלות מה שאני אומר, רק אתם שותפים לממש, הייתי אומר, גם למטבח, אבל אפשר גם להגיד גם לחדר מיטות, למשהו מאוד אינטימי. אז שיהיה לנו בוקר מעניין. שלום, בוקר טוב, ברוכים הבאים לחדר החזרות שלנו. שמי גיא אלון, אני חלק מלהקת השחקנים של פרויקט ריצ'רדים. מאחוריי עומד כאן שלד של התפאורה הזאת, לא התפאורה המוגמרת, אנחנו מיד נרחיב עליה בהמשך. השחקנים היום לובשים בגדים ניטרליים, בגדי חזרות. אנחנו מזמינים אתכם להציץ בעצם לעבודה בתהליך, work in progress. מאחר ותצפו היום רק בפרגמנטים מתוך ההצגות, אני אנסה להסביר מעט על הרקע והמהלך הדרמטי של המחזות, על אף שגדולתו של שייקספיר היא בכך שאין צורך להכיר את ההיסטוריה האנגלית בשביל להבין את מהלך העלילה ובשביל למצוא את עצמנו בתוכו. מעט רקע על הפרויקט. ריצ'רד השני והשלישי הם אינם סיקוול, הם אינם מחזות המשך. הם שניים מתוך קובץ המחזות ההיסטוריים שכתב שייקספיר, וכל הצגה עומדת בפני עצמה. שניהם טרגדיות שנכתבו בשנות ה-90 של המאה ה-16, שניהם יחד מקיפים דיון שלם ביחס לשלטון. מחד ריצ'רד השני, שלא יודע איך להתמודד עם השלטון, עם כוחו, עם גבולותיו, ומאידך ריצ'רד השלישי, תאב כוח, רעב לשלטון ויעשה הכל כדי לזכות בו. נקודת ההשקה התוכנית בין שני המחזות, תככים, רציחות, מלחמות עקובות מדם ושנאת אחים. ההידרדרות מתחילה בריצ'רד השני, כשקרובי משפחה מבית יורק, הוורד הלבן, ומבית לנקסטר, הוורד האדום, נמצאים במאבקים משפחתיים. בריצ'רד השלישי, צאצאיהם של היורקים והלנקסטרים הם אויבים בנפש, למרות שהם בני אותה משפחה. שני המחזות, על אף שהם נפרדים, משלימים זה את זה מבחינת סיפור משפחתי וכן מבחינת תרחיש פוליטי. השחיתות המשפחתית הולכת יד ביד עם הריקבון והשחיתות הפוליטית. אם נבדוק את הרלוונטיות והאקטואליות של המחזות שנכתבו לפני יותר מ-400 שנה, נזהה גם אצלנו במאה ה-21, כאן בארצנו הקטנטונת וכמובן בעולם כולו, שליטים ומנהיגים שאינם מסוגלים להכיל את הכוח שבידיהם באחריות הנדרשת, שחושבים שהתואר והמעמד מגן עליהם ושהם חסינים מלתת דין. מאידך ישנם מיני חתרנים שפועלים מאינטרסים לא טהורים כדי להשיג את מבוקשם. זהו פרויקט ראשון מסוגו בישראל. צוות היוצרים משותף לשתי ההפקות. יש התכתבות בין התפאורות, בין התלבושות, בין קטעי המוזיקה, וזו אותה להקת שחקנים המגלמת את הדמויות בשני המחזות, ואותו שחקן, איתי טירן, שמגלם את דמויותיהם של שני המלכים הכל כך שונים זה מזה. אני מזמין את ערן עצמון מהצוות תפאורה להסביר לנו מעט על התפאורה. אני מודה שבדרך כלל אני לא אוהב להסביר על עבודות שאני עושה, אבל מאחר ומדובר באמת בפרויקט כל כך מיוחד וכל כך יוצא דופן ונדיר בענף הישראלי, אז החלטתי לומר כמה מילים. אני אתחיל, יש לנו, מה שאתם רואים כרגע, זה בעצם המודל של ריצ'רד השני. מה שמחבר בין שתי ההפקות והבסיס, בעצם המבנה הבסיסי של שתי הצגות הוא פיגום, שאתם גם רואים פה בחדר חזרות שהם כבר עובדים איתו תקופה. הפיגום הזה, יש בו, הוא כבר חלק מהרעיון. אנחנו התחלנו את התהליך במחשבה שניצור תפאורה אחת. אני חושב שאפילו ככה זה התחיל. אבל די מהר הבנו שאנחנו רוצים ליצור איזשהו מהלך גם בין שתי הצגות. שיהיה איזה ערך מוסף, כשרואים גם את ריצ'רד השני וגם את ריצ'רד השלישי, תהיה איזושהי התפתחות. התפתחות דרמטית, כמובן שיש, וקשר דרמטי, כמובן שיש במחזות, דיברנו על זה קצת בהתחלה, אבל גם בתפאורה, לי היה חשוב שתהיה איזושהי התפתחות. אז אם אנחנו מדברים על הפיגום, פה הפיגום הוא בעצם גם המבנה הבסיסי, הוא המבנה הבסיסי בצורה קצת מוזרה, כי פיגום בדרך כלל אנחנו רגילים שהוא עוטף איזשהו מבנה קיים, הוא מתאר שיפוצים, ופה הפיגום הופך להיות בעצם המבנה עצמו, שעליו יש שתי מעטפות שהן יוצרות את השינוי בין ריצ'רד השני לריצ'רד השלישי. שתי המעטפות האלה הן בעצם, יש לנו אחת, כמו שאתם רואים פה, זה קירות לבנים שעוטפים את כל הבמה, אלה קירות שזזים, נפתחים ונסגרים, מאפשרים כל מיני פתחים על הבמה, מיזנסצנות שונות. כשאחר כך, אני אעביר. זה ריצ'רד השלישי, יש לנו בעצם מעטפת של ניילונים.
כשהשיפוצים כבר נמצאים בשלב אחר, יותר מתקדם, אם יש לנו בריצ'רד השני איזושהי מעטפת יותר סגורה, יותר סוליד, יותר מבנה ארכיטקטוני, אז פה יש לנו עוד איזשהו מהלך, עוד איזשהו מהלך טראומטי. זהו, אני חושב ש... אני אעשה את זה קצר קצת ו... תעברו הלאה, תראו. תודה. מחזה של בעיה פוליטית. כיצד מיישבים את חובת הנאמנות למלך המולך בחסד אלוהים, או את חובת הציות לחוק, עם החובה להציל את המולדת ולהגן עליה מפני חמסנותו של שליט בוגד או מופקר, אפילו אם הוא נהנה ממעמד חוקי. המחזה מתאר כיצד כוחו של ריצ'רד ניטל ממנו, ודמותו מרתקת דווקא בזכות אי היציבות שלה, רגישותה הרבה, והתובנות הקשות שקורות כאן ועכשיו מול עיני הצופים. מול דמותו הססגונית של... והרגשית של ריצ'רד, עומד בולינגברוק, תכליתי, מחושב וממוקד. בולינגברוק, אותו משחק גיל פרנק, בן דודו של ריצ'רד, נקרא לוויכוח ולדוק רב עם אציל אחר בממלכה. ריצ'רד מפסיק את הקרב ומיישב את הוויכוח בכך שגוזר על שני הניצים גלות. בזמן גלותו של בולינגברוק, אביו, גונט, יוסי גרבר, מת. וריצ'רד, בעצת יועציו האינטרסנטים, משתלט על אדמותיו ועל כספו. צעד זה מקומם את האצולה האנגלית, המאשימה את ריצ'רד בבזבוז כספי הממלכה, בהשתלטות לא צודקת על אדמותיו של גונט, ובהטלת כנסות ומיסים על האצולה והעם הפשוט, וזאת כדי לממן איזו מלחמה באירלנד. אנשי האצולה מסייעים לבולינגברוק הגולה לגייס צבא ולחזור לאנגליה בזמן שהותו של ריצ'רד באירלנד. עם חזרתו של ריצ'רד לאנגליה הוא מגלה כי בולינגברוק הפר את צו המלך וחזר לאנגליה כדי לתבוע זכות שיבה ואת אדמות אביו המגיעות לו בדין. במהלך מחוקם של האצולה מודח ריצ'רד מכיסאו ובמקומו מוכתר בולינגברוק למלך. ריצ'רד נשלח למאסר ולאחר מכן מוצא להורג. אנחנו נצפה כעת ברצף של שתי סצנות מתוך ההצגה. הראשונה היא סצנת חזרתו של בולינגברוק הגולה לאנגליה, ולאחריה סצנת שיבתו של ריצ'רד מהמלחמה באירלנד. דרכנו זו בשל ערים גרועים בחטפתי הדרך, אבל דבריך לחיקים עתקו והם המתיקו את לעוד הדרך. אבא! או! הנה לאור פרסי, פני! שכחת את דוקס לנקסטר, ילד? לא, אבי, אני יכול לשכוח מה שלא זכרתי מעולם, כי מעולם אם אני טועה, פניו לא ראיתי. ובכן, למד עכשיו? זה הדוקס. לשירותך אני אדון רב חסד. אמנם שירות של בוסר, ואולם ימים יבואו, יבצרו אותו לכלל שירות בשל ונאמן. כן, כן, ברסי. ותן דעתך, אין בעולם דבר בו אתברך כזכר הרעות. כשאיר לי מזלי באור אהבתך, אגמול לך על כל אהבתך. הנה ידי, חותם לברית הלב. הנה מה, רוס, סמוק מחיפזון. ברוך תהיה. מהאהבה הלכת אחריי, אני יודע. כל עוצרי לפי שעה הוא תודה בלתי מוחשת. כשאמלה, אגמול לכם גמולכם על עמלכם ועל אהבתכם. נוכחותך היא אושר, לורד רב חסד. היא גמול גדול הרבה מעמלנו. אושרו של איש אביון הוא התודה. תודה. מה המרחק את באתי? מה עושה שם יום כתוב וחיילה? הנה המצודה. אומרים כי יש שם 300 חייל, ובתוכל לורד יורק. מפחד בקרב ובאבחת חנית נתאבת?
תפילת נורים, כי אז כגון תביך ואני הצלנו מזרועות הצרפתים אותו נסיך שחור לוחם דגול, כי אז הייתה זרועי שבינתיים שיתק אותה החולי, משתלחת להעניש אותך על פשעך. מופישי, מה הוא? ומה הוא גודר טוב? מה תבחתי? אחד נעוץ? נעוץ? ברה מכל. הלא אומרת גלוי לעין ובגידה שפלה. גולה אתה, ובכל זאת הנה שבת, בטרם דם הזמן אשר נגזר, מניף את חרבך על מלכך! אנא, דודי הטוב, התבונן בבלי בשום פנים. על אוהבי אתה, כי בפניך כמו חי גום וזקן. לעומת אתה ראשון בבינך, אומר, דודני, היה נרמס כמוני, היה דודו גוט, עץ לעשות לו צדק. יעמוד בנך נזוף, שדור, נווד שזכויותיו ונחלותיו נקלו בכוח מידיו ונמסרו לאחי פחי תזרנים. כיצד? ועוד כיצד? מונעים ממני לקבוע חזקה על נחלות אביב רק שבידים כיבודי כוח. מה יעשה? נתין אני, וכשאני עמד על זכויותי כחוק מונעים ממני שירות של פרקדים. כן, באתי לקבוע אישית. חזקתי על האנושה. פגיעה קשה, פגעו בו בדוקס. כבודו חייב לתגון את המובד. שפלים, אוכלים גנב ומשמינים. שמעו מה שיש לי לומר לכם. חזיתי בעוולות שנעשו. עמלתי לתקנן בכל כוחי. אבל לבוא ככה, בהינף חרב לפרוץ לו דרך, לעשות לו צדק במעשה עוולה, זה אי אפשר. אתם המסייעים במעשה, תומכים במרד, וכולכם מורדים. כן, הדוקס נשבע מלביתו, מה לעשות? ועל זכותו זו נשבענו להגן ולסייעו. הרו מי שיפר את השבועה. אהה. כן, הבנתי פשר הפגישה. אין בידי לפעול, אני מודה. חלש כוחי מגודל המשימה. לא יכולתי חי בורי הטוב, הייתי את כולכם עוצר ומאלץ אתכם לכרוע לרגלי המלך. מאחר ואין אני יכול, אינני מתחייב לאיש. היו שלום. אלא אם כן תרצו לבוא בשער המצודה ופעול אלון הלילה. ההצעה דודנו מתקבלת. אחליך לבוא איתנו למצודה, בה יושבים בושי בגריל ובעלי ביתה, כך שמעתי. הם מחסים המחסל שדותינו, אשר נשבעתי לבערו קליל. ודאי אבוא איתכם. לא! אשתהה, אני נרתע מלהפר חוקינו. לא ידידיי אתם ולא אויביי. אין תקנה. תפארתך כמו כוכב נופלת משמיים אל עפר. שמש חייך שוקעת בוכייה במערב, רואה סופה תבוא, יגון ופורענות. כל ידידיך נסו, והגורל לנפשך עורב. מצדיע לך במו על יד, אך כי רגליי פוצעות אותך. כאם אשר זה ימים רבים לא ראתה את פרי בטנה והיא בוכה ומחייכת חליפות, כך אדמתי בבכי ובחיוך,
אני מקדם פנייך ומלטף אותך במו ידי ידי מלך. אל נתני ויבולך ארצי לאיש אויב, ואל ימתק פרייך לפיו הרעבתן. והיא דרכו סוגה באחבישים ועקרבים אשר ישחו עקבי בוגד שבא לרמוס אותך. אני ולא סרפד או קץ, ואם ישלח ידו לקטוף מעל חזך פרח תיני בו צפה, והוא יקיש אויבי מלכך למוות. אל תלעג לי, דודני, על שאני משפיע מה שאין לו חוש, כי האדמה הזאת תחוש, ואבניה יהיו לחיילים בטרם יפול מלכה ביד מרדוק נתאבת. מלכי, אנו חובקים ידיים שעה שבולינבוק מתעצם בזכות שאננותנו זאת. והדודן אכזר, וכי אינך יודע, כי בשעה שאין שמיים הרוכלת, נחבט מאחורי כדור הארץ ומאירה תחתית עולם, או אז צצים הגנבים מחוריהם, רוצחים ומתפרעים ואין מפריע. אבל בעלותה לבעור בצמרות שבמזרח ולהאיר את כל כוחי החטא. אז רציחות, פקידות ושפלויות שהורטלו פתאום בכסות הלילה, עומדות עריה ורועדות מבושת. וכך גם בולינברוק, זה הגנב שהתפרע בעלתה ועוד אנחנו נודדים הרחק. כשיראה את שמש מלכותינו זורחת במזרח, יסמיק המעל לחייו לאור היום הצח ולזכר חטאיו ירעד נפחד. אף כל מימי הים הסוערים לא ישטפו את שמן המשחה מראש המלך. הבל פי אנוש לא ידיח משיח אלוהים. על כל חייל שבו לנגרוג גייס, לנגוח בברזל את זהב כתרנו, סוחר האל במרומה וריצ'רד מלאך קורן. ובהילחם מלאך ייפול אדם. אל מגן לצדק. אף קדוש! קרליל! ידע מלכי בריאות טובה ונחת. יותר ממה שיש על דל שפתיי. אוזני פקוחה ולבבי נכון. אינך יכול להודיעני אלא על איזו אבדה ארצית. אמור לי, האם אבדה לי מלכותי? מסע כבד הייתה. וכי הפסד גדול הוא ליטול מסע כבד? הוא המבקש בולינגרוק להיות כמונו, כי רם יותר הוא לא יהיה. או שמא יתמרד העם? קצרה ידי, בוגדים הם באלוהים, לא רק בי. קרא שוט ואשר הונהי, כי אין רם ממוות והוא בו יבוא. מה טוב שאדוני חסין כל כך מפני בשורות של פורענו. כמו נהר סוער מציף גדותיו, כאילו התמוסס עולם בבכי כחמתו של בולינברוק, גואל גדותיה בברק ברזל ולבבות ברזל. זקנים חובשים קסדה על ראש קרח להילחם בך, זעתותים צפצפנים יהיו קולם כגבר ותוכבים כפיים ענוגים, ושריונות נוקשים להילחם בך. בעלי תפילה, אף הם דורכים קשת מורלת, וגם נשות קישו מניפות גרזן חלוד על כסאך. זקן וטף מורדים. כן. רב אמר יותר ממה שבכוחי לומר. כן, היטב תיארת כמה רב. מה קרה לבושי? איפה גרים? הייתכן שהם הניחו לאויב לצעוד בגבולותינו כך ואין מפריע? אם ננצח דמם בראשם, ודאי עשו שלום עם בולינברוק. אכן. עשו איתו שלום, מלכי. הנבלים? קטנים מקוללים? מחשקשי זנה בכל ברנש, צפאים מקוללים, אשר בדם ליבי גופם חיממתי והם ליבי נושכים. שניים שכל אחד מהם יוגדה איש קריות פי שניים, שלום קרדו. הלוואי שתיקרת נפשם המזוהמת בשאול. חזור בך מגילתך. שלום עשו בכריתת ראש, לא בתקיעת כף, מקולליך הטרף אל המוות. הם מוטלים בתוך האדמה. הם מתו? בושי! גרים? שניהם? כן. והדוקה סביבה נושא ביחני. אחת היא, אל ינחמני איש. דברו על מצבות, רימה וקבר. עשו את האפר נייר. כתבו בדיות דמעות, יגון על אדמה. על צבאות דברו, ונוטריונים. לא, לא. כי מה יש לנו להוריש מלבד גופנו המושלך לאדמה? כי אין לנו דבר זולת המוות ואותו תל אפר קטן שומם שישמש מכסה לעצמותינו. בשם שמיים,
הבה נשב ארצה ונספר מעשיות תוגה על מלכים שמתו. כן, כן. איך הודחו כמה מהם? או איך נפלו חלל במלחמות? או שפקדו אותם רוחות ארוכיהם? או שהורעלו בידי נשותיהם? או שהומתו בתוך שנתם? כולם ירצחו, שכן בכתר החלול אשר חובק ראשו בין התמותה של מלך מולך המוות, שם המוקיון יושב לו, דואג למלך ולתפארתו, מניח לו לנשום קצת, לשחק משחק מלכות, לזרות אימים, לרצוח במבטים, מפיח פה גדלות ריקה כמו הייתה חומת בשרנו ברזל עמיד. וכך משועשע הוא בא לבסוף, ובסיכה קטנה דוקר קיר מבצרו, ושלום מלך. כסו את ראשיכם, אל תסגדו לאיש בשר ודם, אל תלעגו לו. כל הימים רק תהיתם בי, אין גם אני כמוכם חי על הלחם, חש מחסור, יודע צער, זקוק לרע, צמות לאלה כמו צמית, התקראו לי מלך. מלכי, החכם לא יושב ומבכה, כי אם מונע בכי, יראת אויב נותנת כוחך, והיא נותנת כוח לאויב, וכך אתה מביס את עצמך. למות בפחד זו רעה חולה, המת במלחמה, ממית המוות, אך פחד מוות, עבד הוא למוות. אבי, יש לו צבא, קח אותו, הפוך איבר אחד לגוף שלם. בצדק, בצדק תגערו בי. הרי ניבא בולינגרוק בן שחץ להחליף איתך מהלומות, חלפה קדחת פחד. כמה קל ליטול מה ששלנו. שמע, קרליין, היכן חוננו דודנו יורק עם צבאות, דבר צחות, למרות כדרות פניך. על פי מראה שמיים מנחשים טבעו של יום ומרמת פניו. כדרות פניי תעיד עליי, אבל כדרות רבה מזו עלתה לשפתיי. אך למה זה אינהג כמעניהם, זו בשורות מרות טיפין טיפין. הרגת אותך איש יורק אל בולינגרוק, ונכנעו כל מצודות צפון, ואנשיך בדרום, כולם במחנהו. די! דיברת, די. ארור אתה דודן על שהיטאת אותי מדרך הייאוש המתוקה? ומה תאמרו עכשיו? איך נתנחם? חי אלוהים, אני אסנה כל מי שינחמני מעתה. נלך לטירת פלינט ושם את אח. מלך שהוא עבד ליגון, עובד את היגון שהוא המלך. שלחו את קומץ אנשי. ילכו לחרוש את השדות שעוד יצמיחו, שדותיי של איש ממה. אל תדברו עוד על ליבי. כל עצתכם לשווא. רק עוד מילה מלכה. אבל כפול עושה לי מי שמייסר אותי בחנופה. שלחו את אנשיי מליל ריצ'רד לשמש בולינגרוק. גם דרך נחותו הפיזית, אמפתיה אצל הצופים. הוא הופך את מעשה הנבלה לאומנות. ריצ'רד הוא מנהיג ללא כפפות, ללא מסכות. מתקדם הישר למטרה ללא ייסורי מצפון, ללא היסוסים וחשבונות של כדאיות ופופולריות. הוא מגיע לאומנותו הפוליטית על גופותיהם של בני משפחתו ושל כל מי שעומד בדרכו. הוא מבטיח לעצמו את תמיכת שותפיו וכך שהוא משתף אותם בסוד מזימותיו, וכן מבטיח להם חלק מהשלל. לאחר שהשיג את מבוקשו, הוא בוגד בשותפיו שעזרו לו להגיע לשלטון.
ריצ'רד, איש צבא כל חייו, ניצב לפני השלום הסורר כרגע בארצו, כשהוא נטול מטרה, הוא מחליט להיאבק על הכתר. מלחמת השושנים, שנמשכה כ-30 שנה, מגיעה לשיאה במחזה הזה. בעת שלטונה של משפחת יור, המלך אדוארד, הוא משחק יוסי גראבר, ושני אחיו לצידו, קלארנס, אורי רביץ וריצ'רד גלוסטר, איתי טירן. בתוך השלום ההדוניסטי והשברירי הזה, מתחיל ריצ'רד את מהלכו להשתלט על כס המלוכה. הוא מסכסך בין שני אחיו, כופה עצמו על לידי אן, הוא זקוק לאישה עם ממון שתמלוך לצידו, לועג לקרוביה של המלכה, ומחשיב את ניסיונו של אחיו, המלך אדוארד, להשכין שלום בין בית לנקסטר ויורק לפני מותו. שני הילדים, בנו ויורשו של המלך ואחיו הקטן, נרצחים בהוראתו של ריצ'רד, כמו גם קרוביה של המלכה ולורד הייסטינגס, שמסרב לתת ידו בהכתרתו של ריצ'רד. הוא משיג את תמיכת הציבור על ידי הצגה, פרודיה מבוימת של משאל עם. לאחר שהוא יושב על כס המלכות, הוא רוצח גם את אשתו, את לידי אן, ובסוף גם את בקינגהם, יועצו הקרוב שסייע בידו לתפוס את הכתר. אנחנו נצפה כעת ב-15 הדקות הראשונות מתוך ההצגה. איתי מוכן? זה בסדר, תמשיך. עוד רגע קצת. זה מעניין וסיים. השמש לבית יורק הפך לקיץ! התשובה שלנו, השמש לבית יורק הפך לקיץ. העננים שעטו על ביתנו תמונים עמוק במחשכי הים. מצחנו עטור זר ניצחון, נשקנו משמש רק למזכרת. תרועות הקרב והמזרות אימים היו לחגיגות של זיקוקים. צר זה אפו של איש המלחמה. במקום לרכוב על סוס או דשר יון ופחד להטיל בלב אויביו, הוא מהדס עכשיו לצד גברות, הוא מתענג על צליל כינור נעפופי. אבל אני, בי אין גמישות הגר, ושום ראי לי לא יאיר פנים. אני מוצר פגום, בלי חן ועוד מלכות אשר יקסום לנימפה המופקרת. אני, שאיבריי חסרי כל תואם, ואת צורתי עבדו נכלי הטבע, עקום, ללא גימור, ושלחתי טרם עת אל בינו שמי תבל, חצי עשוי, מלאכה גרועה, עד אשר כלבים נובחים עליי בהתאקלם בי. כן, לי אין שום עונג לבלות בו את היום, חוץ מלראות את דמות צילי בשמש, ולקונן על הנחות שלי. על כן, נחוש אני להיות נבל. לשנוא את רוגע הימים האלה. תמלתי פח, נתנתי סיכונים, ועל ידי נביאי שקר, השמצות וחלומות, עשית זה נגד זה את שני אחיי, ג'ורג' קלארנס והמלך אדוארד, לזרוע שנאת מוות בין שניהם. אבל מהר לצלול מחשבותי לקרקעית, הנה בא אחי קלארנס. אחי, שלום, לאן מועד עוד פניך? עוד מלכותו מרוב חיבה אליי, מסע אותי בידי ברנקנברי שיליכני למצודה. על מה ולמה? על ששמי ג'ורג'. מספר! אחי, אני אינזר שמחה שהיא פרה מהסנדק שלך. או שמה מבקש עוד
מעלתו שבמצודת אופן בשם חדק? אך קלנץ, מה קורה? מותר לדעת? כן, ריצ'רד, שידע. בינתיים אין לי שום מושג. אבל אומרים שהוא קשוב לחלומות ולנבואות. מכל א' ב' נטפל דווקא לג'. טוען שבקוסם הזהירו שג' ינשל את כל זרו. שמי ג'ורג' וג' זאת אין להכיש. מכאן מסיק הוא שאני איש. זה מספרים עוד שטויות כאלה, כאמור, למלך לאסור אותי. ככה זה כשהאישה עבודה בגבר. קלרנס, המלך לא שלח אותך לכלא. אשתו, אליזבת, רק היא דחפה אותו אל הזוועה הזאת. האם לא היא ואיש הדת הטוב, אחיה, ריברס, סובבו את המלך לכלוא במצודה את הלורד הייסטינגס, אשר שוחרר הבוקר מכלאו? אין לנו ביטחון, אחי! אין ביטחון! בחיי, איש אינו מוגן כאן. רק רובי המלכה, שמעת איזה תחנונים תנועים שגרלה הייסטינגס עד אשר שוחרר? שמע לי, אם רצוננו להפיק רצון לפני המלך, לא יזיק גם לנו ליבוש מדים של המשרתים. אל, תסלחו לי עוד מעלתכם. פקודת המלך חמורה מאוד, שאיש, יהיה מי שיהיה, לא ישוחח עם אחיו ביחידות. עד כדי כך. אך ברקנברי נכבדי, אתה רשאי לשמוע כל מילה, אין לנו מה להסתיר. אמרנו שהמלך חכם, צדיק, ושאשתו הנאצלת אליזבת יפה על אף שנותיה, ושקרובי הכבודים של המלכה גם הם באצילים. מה דעתך, ברקנברי? תוכל לסתור את אלה. עם אלה, כבוד הלורד, אינני מתעסק. להתעסק עם המלכה, שמע לי בחור, המתעסק איתה חוץ מאחד, מוטב שיעשה את זה בסתר. מי הוא אותו אחד מלור? שובב, רק בעלה. האם אתה לשין עליי? יועיל כבודו להניח לי? וכן נקטע את השיחה עם הדוכס הרם. ניסה! תפקידך ידוע לנו ברקנברי, הוא לציית. עפר ועבר אנו לרגליה של המלכה, וחובתנו לציית. שלום, אבוא לפני המלך, ככל אשר תטיל עליי, אפילו לקרוא לאשתו אליזבת, אחותי, אפעל כדי לגרום לשחרורך, פגיעה כה עמוקה של אח באח, פוגעת בי לעומק, אמן לי. איש משנינו לא ירווה בנחת. טוב, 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 לא תשב זמן רב במאסר, כי אחלץ אותך או שעבוד תחתיך. בינתיים, קלרנס, סבלנות. אין לי ברירה. שלום. קלרנס, לך קלרנס, גולם, פטי, לך בדרך לא תשוב ממנה, אך אהוב כל כך שבקרוב אשלח את נשמתך לגן עדן. אם יקבלו מנחה זו מידינו. מכיר אתה אדם שזהב השוחד יניעו למבצע סודי של הרג? אני מכיר. אדון אחד מר נפש, דל אמצעים אך שעתן גדול. מה שמו? שמו טירל. טירל? לך, חלו הנה. אך מי זה בא? לורד הייסטינגס המשוחרר! אינעם לך היום אישי הרב. וגם לך אישי ראש הלשכה. ברוך שולחה למשוך אוויר של חוץ. איך הצלקת מעמד בכלא? כמו שנגזר על הכלואים באורך רוח. אך עוד אזכה כבודך לתת תודה לאלה שגרמו לכליאתי. בלי שום ספק. גם קלרנס עוד אזכה. וכן, מי שרדפו אותך רודפים אותו ועוללו לו מה שעוללו לך. מצר שם שרים קצוצי כנפיים והבזים טורפים באין מפריע. מה חדש בחוץ? הרע מכל קורה דווקא בבית. המלך החולה חלוש ומדוכדך ועל רופיו נפלו אימה ופחד. חיי הקדושים בשורה רעה מאוד. הרי זמן רב מדי זלל בלא מידה ואת גופו המלכותי אימץ בלי גבול. עצוב לחשוב על הדבר הזה. היכן הוא? במיטה. נלך. נלך. טוב. לך לפניי, הייסטינגס, אני אבוא מיד. טירל? ג'יימס טירל, עבדך הנאמן. אתה בטוח? נסה אותי. האם תעז לשחוט ידיד שלי? אם תצווה, אשמח יותר לשחוט לך אויב או שניים. אם כך, תצליח. כולי תקווה שאדוארד לא יחיה, אך אל ימות בטרם יעלה קלרנס אחי השמיימה.
אלך ועורר את צינתו לקלרנס בצרור שקרים של היגיון עודי שריון. ואם כוונתי תצא לפועל, קלרנס לא יחיה אף יום אחד נוסף. ואז יגאל האל את אחי אדוארד מייסוריו, יותיר את עולמו למעלליי. אכל ערוץ לשוק לפני סוסיי. קלרנס עוד נושם! אדוארד מולך בחי. כשהסתלקו, הם נדרה בחי. שיפלט בטרם עת, פרצוף כאור, עקום אשר מראהו יבעיט את היולדת המייחלת והוא נירש את נבלויות אבי. מי נישא אישה? שתתאמלל אחרי מותו יותר משאומללתי אני במות אישי ולימים. סתלט! סתלט יצאו היום בן גנום! רק על גופו אתה מחשב. את נשמתו לא תקבל עזמך! קדושה שלי, אל תתמלאי כנדות. אתה רזוז למען השם, אל תטריגנו! עולם יפה וגיהנום הפכת. אם סס אתה לראות את פרי מעלליך, אבד. הנה דוגמה לשחיתותיך. אסמק! אסמק! כושל מאחות מרשעת! גברתי, אם לא תדעי את שר החסד השם טובה תחת רעה, ברך מקלליך. נפל. חוקת אדם ואל זרה לך. גם בחיה טורפת יש טיפת חמלה. אבל בי אין, על כן איני חיה. לא, איזה פלא, שדובר אמת. לא, אי יותר מלאך כל כך סועם. הועיל לי נשלמות נשית נשגבת, לתת לי הזדמנות להזדקות מן הפשעים המשוערים עלינו. אתם, רק אם תקלה את עצמך רוצח. ומה אם לא רצחתי? כי אז הוא לא נרצח, אבל הוא מת, ועבד השטן בעזרתך. לא אני רצחתי את אישך. הוא, כך הוא חי. לא, מת, נרצח בידי אחי המלך אדוארד. פיך, פושע משקר. המלכה ראתה את המוח המלכי הרצח, אשר גם את בא אותו כיוונת. עד שיתו אחיך את אחר. לשון הרע שלה שיגעה אותי, טפלה עליי, על חף את אשמתם. אותך שהגיע מוכחה הרצחני, אשר תמיד חולם רק על שחיתות. כלום לא אתה רצחת גבר זה. את אומרת? כן. חסי, אני אומרת. הלוואי תמצא את מקומך בגיהנום. עוד מקום אחד, אם רק תרשי לי. בוא, כן. חדר השינה שלך. שלא תזכה לישון בחדר שתשכב. זה גורלי גברתי, עד שיש קו איתך. אלפה. סמכי עליי. אך לידי אנה חמודה, נניח לדו קרב זה של מוחות, נגלוש למשהו מתון יותר. כלום אין גורם אותו של בעלך בטרם עת השם בזה ממש כמו המבצע. אתה נורא גרמת או מצאת? יופייך גרם לי לבצע זאת. יופייך שלא יוכפה ממני בלילות את העולם כולו אדום למוות. כדי לחיות שעה אחת בחק החם שלך. לא האמנתי מרצח, אז בציפורניים את יופי הייתי קורעת מחיי. אבל עיניי לא יסבלו את השחתת יופייך. לא תפגעי בו כל עוד אני כאן. כמו שמאיר השמש לעולם, מאירו לי, הוא כל יומי חיי. הלילה השחור יחשיך ימיך, יבוא המוות ויטול חייך. את מקללת את עצמך לחמוד את שניהם. הלוואי, כדי להתנקם בך. זו מטרה תמוהה להתנקם למי שכואב אותך. זו מטרה צודקת והגיונית לנקום בך, עוצח בעלי. זה שגזל ממך את בעלך, הוא יעניק לך בעל טוב ממנו. היכן? כאן. למה ירקת עליי? הלוואי היה זה רע בשבילך.
אותן בדלף ילדותי, עיניי שלא זלגו דמעת חמלה אף פעם, יופייך סימה אותן, שחט אותן בבכי. אם לב נוקם לך אשר לא יסלח, הנה, אשאיל לך לאן חרב אחת, תוכלי לנעוץ אותו בלב הזה, הנאמן, ודרור לקרוא לנפש המעריצה אותך. אני חשוף, רכיב עם מכת מוות. על ברכי אני קורע, מבקש למות. אל תירתעי, הלא אני הורג אישך, אבל יופייך הוא שהסית אותי. בני המלאך שלך שיסו אותי. קחי את חיי, או שתקחי אותי. די, קח את החרב. רק אם תאמרי לי כן. אז יש לי עוד תקווה. שכחה אותו נסיך מופלא, בעלה, שרק לפני כמה ימים אודות קרדין בפרץ כעס. עציד יפה, חכם, אמיץ, ראוי למלוך. כבר לא נזכה לראות בעולמנו. ועם כל זאת, תשפיל עינה אליי, שאין בי גם מעט ממנו. אליי, נכה צולע שכזה. קחו בפעונה את כל דוקסותי! דהיתי בערכי כל השנים, בחיי מוזר איך היא רואה בי הלם חמודות שאין שני לו. מיד ערוץ לשוק לקנות ראי חדש, אם כבר מצאתי חן בעיני עצמי, אשקיע גם קצת באפיוף הגוף. אבל תחילה, אשיב ברנש זה אל קברו. זרח שמש פז, עד שארכוש ראי, לראות אצל עצמי בו ועוברים. רק סבלנות, גבירתי, אין לי ספק כי בקרוב ישוב המלך לאיתנו. לא רק הוכח תחריף את מצבו, ברצון האל, הרגיעי את עצמך. סמכי אותו במה הוא פנים נלבב. ואם ימות, מה יהיה עליי? רק זאת שתאבדי אדון כמור.
האבדה תמיד עלי אסון. האל ברך אתכם בבן מוצלח להיות לך נחמה אחרי מותו. הוא צעיר מדי, הוא רק קטין. ואפוטרופוס לו, ריצ'רד גלוסטר, שאינו אוהב אותי גם לא אתכם. כלום כבר מונה האיש לאפוטרופוס? זה כבר הוחלט. עוד לא נחתם מינוי, אך כן יהיה אם יסתלק המלך. יאמן, עושים לי עוול, לא אשבול את זה. מי הקובלים עליי לפני המלך שכביכול אני אויל אותם? חי פאולוס הקדוש, לא מאהבת כיסאו הם מפתמים אותו בסיפורי מדון. על כי איני חנפן מאיר פנים, מומחה לחיוכים, איש חלקלק ולקקן, אגב כצרפתי ומחנכן כקוף, רואים הם בי אויב נותר תינה. כלום אין אישתם, רשאי לחיות ביושר, בלי שאמת חייו, תוכפש בידי טיפוס ערום, כוזב ומורדני. אל מי מנוכחים כי בן כבודו? אליך, בן בלי יושר או כבוד. מתי גרמתי לך נזק? עוול. או לך, או לך, או לאנשיכם. ייקח אתכם הדבר. כבוד המלך, שיעריך ימים יותר משתרצו, אינו זוכה לנשום בשקט רגע בלי שתציקו לו בקובלנות שפלות. טעות היא בידך, אחינו גלוסטר. המלך ועל דעתו בלבד, בלי שיסית אותו אדם אחר, שאין כי יש בך שנאה קשה. המפרטט גם בפעולה גלויה נגד אחי וילדיי, וגם נגדי. על כן ביקש ללמוד את הסיבות לדינתך, כדי לעקור אותה. אולי עולם קלוקל הוא זה שבו פשוש מחציף פנים מול פני הנשר. אם כל פוחח נעשה אציל, אציל, הוא רוצה שהוא נחשב פוחח. די! די. כוונתך ברורה, אחינו גלוסטר. אינך צרה במעמדי ובלתי די. נפעל האלה טוב שלא נהיה תלויים בך אף פעם. כן, אבל בינתיים פועם שנהיה תלויים בכם. אחי ג'ורג' קלרנס נכלה בגלל השפעתכם. אני מושפל, האצולה המודחת. אך מחלקים כאן כיבודים יום-יום. דוכסויות שלמות למי שאמש עוד לא היה שווה חצי דוכת. תשמעו שלא נאמר לי דברים ותלויים של דאגה. מחק חיים נוחים ומספקים על נשבע. אף פעם לא שסיגה את המלך בדוכס קלרנס. תרשש! כי דווקא הייתי סנגור נלהב בעניינו. לורד גלוסטר, אתה עושה עוול מתועב. לטבול עליי גזרים פסועים כאלה? כן, תוכלי לטעון שלא הייתה לך יד בכלייתו של ידידי הלורד הייסטינגס? כן, היא תוכל, לורד גלוסטר. כן, היא תוכל, סר ריברס, מי יכחיש זאת? והיא תוכל, סר, גם יותר מזה. תוכל לדאוג לך להטבות נאות, ואז לטעון שאין ידה במעל, וכי הכיבודים הם פרי הצטיינותך בלבד. מה לא תוכל? קלה תוכל! מה זה קלה תוכל? מה זה קלה תוכל? תוכל להיות קלה למלך. לורד גלוסטר! כבר שרדתי הצלפות גסות והקיצות מרות מפיך. אלך למלך, שידע גם הוא כמה התגרויות בוטות ספרתי. מה? תעייני עליי בלשנה למלך, נו נו נו, לכי ספרי לו, אל תחזירי כלום. אביתי, נחזור על כל מילה. תוכלו לכלוא אותי במצודה. עת לדבר, כל תרומתי נשכחת. עוד בטרם נעשית מלכה, והוא היה למלך, הייתי סוס מסע בשירותו, עוקר יבלית של יריבים מקשים. כן. גומל טובה, נדיב לידידיו, לצקת בו מלכות נשפך דמי. כל אותה עת, את ומשפחתך בגרי, הייתם עם אויביו. בית לנקסטר, ורימרס, גם אתה! תרשו לי להזכיר לכם, אם כבר שכחתם, מה הייתם בעבר ומה אתם עכשיו? ומה אני הייתי אז? מה עכשיו? נבל רוצח וחסן שרפה! לורד גלוסטר, באותם ימים טרופים המשמשים אותך להציגנו כאויבים, תמכנו באדוננו, במלך החוקי, כמו שנתמוך בך אם תהיה מלך. וואה? מלך? אה, תם לי להיות סדלה. אין מחשבות כאלה בניבי. כמו שנדמה לך שאין כל עונג שתתענג עליו כמלך ארץ זו, כך אמן לי כי לא מתענגת אני בעינוגים להיות מלכה כאן. מה לעזאזל היא אומרת? סתם. פטפוטים ריקים תוקס רב. גברתי, הוד מלכותו שלח לקרוא לך, להוד מעלתו ולשאר האדונים, כי יש בדעתו להשכין שלום בין הדוכס של גלוסטר ובינך. קצבי, אבו, את תתלבו אליי? עולם הראשון זה. לא, ביי. חיכינו לכבודו.